השביל הזה מתחיל כאן, בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן. השביל הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו, לך עליו, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. השיר הזה מתחיל כאן, כחול על הדף הלבן, לא גמור, לא תמיד מכוון. השיר הזה מתחיל כאן, חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים, ממשיך גם מחר, חותך באוויר בין אנשים, יוצא לאור אל חיים חדשים. לך עליו, עלה עליו עכשיו, לך עליו, עלה עליו עכשיו. מלאכי ציפורים מעליך מלווים את צעדיך, מרחוק נדלק אור, אל תסתה כדי שתוכל לחזור. זה לא בא בקלות, אבל זה בא בשבילך. בכל דבר בעיתו יתגלה בשמחה. אתה בונה סולמות, מכוון לשמיים, 4 מלאכים מלווים בינתיים. העולם הוא שיר שנכתב בשבילך, איך הבוקר מאיר ולאט מחזיר אותך משנתך. יש לך נשמה, היא גדולה כמו השמש, יש עליך ברכה, פה מחכה, פתח את הדלת. יש בך שיר שעוד לא נכתב, תן לו לשיר עכשיו, תן לו לזרום אליך.
איך הוא מאיר עכשיו, תמיד שומר עליך. אתה חי בשביל מה שנולדת לו, וגם אם התשובה עוד לא ברורה, בסוף היא תבוא. זה עולם משוגע, חגיגה מטורפת, ובסוף המסיבה שוב תנגן על המרפסת. יש בך שיר שעוד לא נכתב, תן לו לשיר עכשיו, תן לו לזרום אליך. ויש מעל כוכב, איך הוא מאיר עכשיו, תמיד שומר עליך. יש בך שיר שעוד יש בך שיר שעוד לא נכתב, תן לו לזרום אליך. ויש מעל כוכב, איך הוא מאיר עכשיו, תמיד שומר עליך. אתה חי בשביל מה שנולדת לו, וגם אם התשובה עוד לא ברורה, בסוף היא תבוא. זה עולם משוגע, חגיגה מטורפת, ובסוף המסיבה שוב תנגן על המרפסת. יש בך שיר שעוד לא נכתב, תן לו לזרום. עם המים גועשים וחייך כה קשים, אל תיפול ברוחך, פוגל את עצמך, רק בך עוצמה רבה. כמעיין המתגבר, יד ביד המשך חוזר, שתי עיניך ועיניי הן הכוח עד בלי די, הן האור באפלה. יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד ביד נצעד את כל הדרך. יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד אם רק תיתן, יד ביד לאורך כל הדרך. יד ביד, יד ביד לאוהבים, אין תקווה לבודדים. יד ביד לחיילים, אל הבית שוב חוזרים, שוב חוזרים. יד ביד לנתקעים, עצובי מבט תוהים, אל האור במרחקים, אל האור שבמרומים לתקווה בחלומות. יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד ביד נצעד את כל הדרך. יד ביד אם רק תיתן לי יד, יד אם רק תיתן, יד ביד לאורך כל הדרך.
that's the tradition of service. That's the tradition of activism that B'nai B'rith is. So all I'll say, Danny, really, I give you so much credit, you and all of you. All the For companies, putting all the- the teams. the You average- know, I call it A-team. It is an A-team. It's an A-team that brought this together. Gives us great pride. We're very proud of it. I was asking Leah to take a picture. My wife was taking pictures. I want to gather this. I want to tweet these out right now in Washington. It's about 4:40 in the morning. But as soon as they're up, they're going to get these pictures. We're going to tweet them out to show everybody in the B'nai B'rith world on our website exactly what this exhibition is and what it means. So, Danny, thank you. And thank you for the gift. This is important. Yes. Thank you. It's from Rokach family. Thank you from Jan.